טוב, אנחנו נמצאים פה בכפר מסריק, הזמינו אותנו יחד כל הגופים הירוקים וכל מי שבעצם חרדים לכל מה שהולך לקרות כאן, בעצם הקמת חוות הגז בעכו, שאנחנו כל כך מתנגדים, במיוחד כתושבי עכו והאזור, אנחנו לא רוצים את זה, זה פשוט יפגע בעיר עצמה, בתדמית, בהיסטוריה שלה ובהתקדמות שלה, שלא לדבר בכלל על כל הביטחון של העיר, רדיוס הפיצוץ שאם יהיה והדליפות מסביב ועוד הרבה חולאים. עוד מעט זה יתחיל, פה התכנסו פה גם הגופים מעין המפרץ, מכפר מסריק, מעכו, גופים כמו אלס, אזרחים למען הסביבה, התא הירוק ועוד הרבה הרבה גופים שבאמת אכפת להם ויצעידו פה איזשהו מאבק. היום זה בעצם היום הראשון של ההתכנסות שלנו, אנחנו פשוט נחליט. בעכו כבר התחיל איזשהו מאבק, בטח ראיתם את השלטים ברחובות ואת כל הסטיקרים. אנחנו נחושים בדעתנו לא לתת לתחנה לקום בעכו. אני חושב שזה מאוד חשוב שדווקא מי שנושא בתפקיד הבכיר, כמו ראש עיריית עכו, שהצעיד איתנו הרבה הרבה מהלכים, כמו פרוטהום ונחל נאמן וכל החולאים שהיו לנו מסביב ובאמת פתרנו, אני חושב שיש לו את הכוח וזה טוב, כי אנחנו נותנים אחד לשני רוח גבית ובעצם מצעידים את המטרה עצמה. תראה אלברט, אני נכנסתי לאתר של אנשי חוף הכרמל וזיכרון שהקימו אתר, ושם יש שם מראים את הסכנות שאתר כזה יכול להיות, ויש שם דוגמאות של מקרה שקרה בבלגיה, באזור שומם, צינור, שם פגיעה בצינור, עשרות נהרגו. עכשיו, אני לא רוצה לחשוב על מצב שהמתקן הזה, שהוא בעכו, ויקרה חלילה משהו במגרש כדורגל, זאת אומרת, אסון יהיה במגרש כדורגל, או שבאזור התעשייה, לדעתי זה מסוכן מאוד, על הגז שם יגיע בלחץ גדול, בלי ריח ובלי צבע, ולמעשה מה שהכי הרבה מרגיז אותי, שלפני שנה הביאו אותנו למועצת העיר, הביאו משרדי אדריכלות מתל אביב, שהמשרדים האלה שהכנעו אותנו להצביע עבור תוכנית מתאר אב ל-50 שנה הבאות, שבמגרש הזה, שבאזור הזה יהיה מגורים, נופש ותיירות. ובאמת, קיבלנו את העצה שלהם והצבענו בעד שהתוכנית הזאת תהיה. אז לא מבין, לא נראה לי שתשובה הלך קנה את המגרש הזה למטרה לשנות את הייעוד מתיירות, נופש ומגורים, לשנות את הייעוד למתקן גז, בלי שתהיה לו איזו הבטחה שיהיה בסדר. ואם אתה רוצה לראות יותר, יש רעיון שלו בעשירי 2010, שבו הוא בא ותרם לישיבת ההסדר בעכו, ולדעתי אני חושב שיש איזה קשר, שזה עוד אז נסגר, וחבל מאוד, כי זה רק יכול להביא סכנה לאזור. גם אתה תוכל כאן להשקיע בעכו? אני אגיע לפה בכבוד רב, וכל הכבוד יהיה שלי. אני שירתי לא רחוק מפה בגולני, ועל כן אני מרגיש שייכות וחלק בלתי נפרד מהעיר הזאת, ואני אגיע בהחלט, ולכבוד יחשב לי הדבר. רק לפני שנתיים אישרנו במועצת העיר שהאזור הזה ינוקה ויהיה אזור תיירות ונופש. אני חושב שכאן יש שוד, יש עסקה מסריחה שנעשתה על גבי התושבים באזור הזה, התושבים של העיר עכו. אנחנו צריכים לקום, כולנו יהודים וערבים, ולהיאבק שהעיר שלנו, שהאזור שלנו יהיה נקי מזיהומים ומסיכונים על חיי הילדים והבנים שלנו. קשה להגיד שאני יושן בשקט בזמן האחרון, משום ש חוות הגז הזאת יכולה להעמיד שואה על כל מה שאנחנו עושים. יש פה איזשהו חוסר בהירות, אני חושב, אנשים לא מבינים. החוף הזה, המפרץ הזה, מפרץ עכו, זה המפרץ היפה ביותר שיש במדינה, אולי בכלל בכל המזרח אגן הים התיכון. הוא לא שייך לתשובה, הוא לא שייך לאיש, הוא שייך לעם ישראל ולדורות הבאים אחרינו. ולכן צריך בנושא הזה, בתחיל ורחימו, לחשוב אלף פעמים כל דבר שעושים במפרץ הזה, בטח לא חוות גז, שהיא תרחיק פה יזמים, היא תרחיק פה תיירות נשארת, היא תרחיק פה אוכלוסייה וכו' וכו', שלא נדבר על הביטחון, שזה יהיה פה ללא ספק אטרקטיבי לחמאס וכו', לחיזבאללה כמובן. לא יכול להיות שהדבר הזה
חס ושלום יקרה, וצריך לעמוד על המשמר, משום שכמו שאמרתי, העניין הוא לאומי. טוב, אני רוצה להבהיר שעמדת ראש העיר היא נגד חוות הגז באקו, ועמדתנו נחוצה ונחרצת, לא תקום ולא תהיה חוות גז באקו. אקו עיר תיירותית, התדמית שלה נבנתה בעמל רב, ואנחנו חיי אדם, איכות החיים שלנו יותר יקרים מפז, ואנחנו לא ניתן שזה יקרה, וזה ברור לכולם. אז קודם כל אנחנו חייבים ללמוד מה הולך להיות ולנסות להבין גם מגורמים בתוך השלטון וגם כמובן מהיזמים מה בדיוק הם מתכננים לעשות. ובאופן עקרוני, עוד לפני שאנחנו יודעים מה הולך להיות, יש לנו כמובן התנגדות וחששות מאוד מאוד גדולים, במיוחד לאור העובדה שהאזור הזה כבר סבל מהרבה מאוד בעיות סביבתיות והרבה מאוד סיכונים. ומוקם פה כרגע מתי המאבק ששותפים בו תושבים ונציגים מעיריית אקו וגם תושבים מהקיבוצים, וזה דבר מופלא ומצוין בעינינו. זו פעם ראשונה שזה קורה באזור, שתושבים מתארגנים והולכים לפעול ביחד בצורה משותפת ומסודרת אל מול איזושהי בעיה שכרגע מטרידה אותנו ואולי אפילו מאיימת אלינו.